זאת אני. עזבתי את ישראל לפני הרבה שנים. הגעגוע למקום בו גדלתי הגיע באיחור. קורא לי לחזור לרגע ההתחלה. העיר בה נולדנו הייתה פעם אם המושבות, תחילת הציונות. שלושים ושניים ילדים יהודים שנולדו בישראל. צברים. אבל מי אנחנו עכשיו? האם קיימנו את ההבטחה הגדולה שהיינו? שהילדים צריכים להיות מסודרים וצריך להקים משפחה. אני מאוד פטריוט, אני ידעתי 5 שנים מהחיים ש... 5.5 שנים. אבל באיזשהו שלב אתה מבין שכל משחק מטומטם. צבא, טיול, אוניברסיטה, בן זוג, איקס שנים, חתונה, שנה, ילד. הכל לפי התלם. אולי זה בכלל פריבילגיה לחלום משהו מחוץ ל... כאילו מחוץ לתלם. כמו שאני אמרתי, החיים שלנו הם סביב כל המלחמות של ישראל. אבל כהורים של לילה, לצאת מכאן, ללכת מכאן. אנחנו מגדלים את הילדים בשום מקום אחר, גם לא חיים בשום מקום אחר. ככה אנחנו.